קבוצת הכדורסל של מכבי אשדוד כבר עשתה היסטוריה בעצם ההפלה לפיינל פור. מאיר טפירו וחבריו ינסו להמשיך את המומנטום ולהפיל מחר למשחק הגמר. כתבנו זיו מעלו יצא לבדוק את הדופק בקבוצה יממה לפני הג'אמפ הראשון. היסטוריה בעיר אשדוד. I just want to let you know that me and all my teammates are going to give 100% effort to try to make it to the championship game. Thanks for the support. משהו טוב עובר לאחרונה על העיר אשדוד. אחרי שקבוצת הנשים בכדורסל זכתה בדאבל, קבוצת הכדורסל גברים נמצאת לראשונה מרחק שני משחקים מזכייה באליפות. אני מקווה שנבוא למשחק הראשון, נהנה מהאווירה, נהנה מהקהל, נהנה מכל מה שעבדנו קשה והשגנו בשביל להיות שם. מקווה לעשות הוצאה טובה במשחק הראשון. אני אבוא עם כל המשפחה שלי כמובן, מהגדול ועד הקטן, ואני מקווה שננצח ונעלה לגמר. עופר ברקוביץ' מאמן הקבוצה, שזו רק השנה השנייה שלה בליגה הבכירה, לא חלם בתחילת העונה להגיע לפיינל פור, למשחק מול מכבי ראשון בחצי הגמר. ההתאוששות המדהימה שעשינו פה, החל מתחילת הסיבוב השני, שבאמת התחילה בניצחון חוץ בנוקיה על מכבי תל אביב, היה בה משהו קסום, עשינו 3-4 חודשים באמת קסומים. 73-78, אשדוד מוכיחה שיש חיים. העובדה שמדובר בקבוצה צנועה בתקציבים ובסגל ונטולת היסטוריה מפוארת הופכת את עצם המעמד למכובד ויוצא דופן במיוחד. האיכות שלנו באמת בקבוצתיות באמת יוצא דופן, בחיבור מצוין, קבוצה נטולת אגו, כולם פה נרתמים למטרה אחת, אף אחד לא שם את עצמו לפני הקבוצה. מאיר טפירו, אחד מגדולי שחקני הנשמה שיש לנו, יודע בדיוק מה צריך לעשות כדי לעלות שלב. מה שעשינו כל הסיבוב השני ובפלייאוף, להתרכז בעצמנו, לנסות להוציא את הדברים לפועל שאנחנו רוצים להוציא, להיות מוכנים לנקודות החלשות של ראשון ולנצל אותם ולהבליט את הנקודות החזקות שלנו. עכשיו, כדי שהחלום יהפוך למציאות, באשדוד חייבים, חוץ מכדורסל טוב, גם את האוהדים שלהם בנוקיה. אשדוד עולה, עולה! במשחקי הבית האחרונים, הדולפינים וכל מה שהם ארגנו מסביב, והקהל שהגיע, הרגשנו את זה, זה עזר לנו מאוד גם בדקות קשות.